טוב, מה קורה בחורים? כאן סוסיניו. רק רציתי להגיד לכם, היה לי משחק מטורף, ואתם ממש לא מבינים איזה מטורף זה יכל להיות. ההתחלה לא היה משהו, אוקיי? אני שיחקתי טריו, ואני פלטינום, והיה לי יחסית משחק טוב, אוקיי? בהתחלה לא היה לי יותר מדי משהו, אני צנחתי כמו מאפן כי אני לא הייתי במשחק. אחרי זה נכנסתי לרכב כדי לקחת, אני עבר טיפה קדימה, וזה היה בזון, אוקיי? כפי שאתם רואים, זה בזון. אני עבר טיפה קדימה כי פה בניתי והכל. וואי, אין לי כוח. אוקיי, פה המשכנו לעשות. זזנו והכל. אוקיי, אנחנו פה בזון קטן, אני בונה פה בוקס ועניינים. נלחמים שם והכל. יש פה איזה חלק פשוט מטורף שפגעתי מהמרחק הזה אפילו ביותר מטורף. הנה, סתכלו. הנה, עכשיו זה יהיה. עדיין לא. פגעתי בו 120 ומשהו. הנה, הזון עכשיו מגיע לשם. הנה, עכשיו. הנה, פה שפגעתי בו, זה היה פשוט מטורף. אני גם אראה לכם את זה עכשיו. טוב, אחרי שראיתם את זה, זה היה מטורף, אוקיי? דודה שלי עכשיו איתי. אנחנו עכשיו דו מול השער, אוקיי? אנחנו פה נלחמים והכל. פתחתי פה אדיט מהיר. רוקדת. אני בעצמי במשחק לא שמתי לב לזה. כי פה אני מתקדם לכיוון הזון. לפני כולם. אוקיי. תסתכלו את כמה השתפרתי מהפעם הקודמת ששיחקתי. אוקיי? פה מתקדם מהר. עולה למעלה, עולה לאינגראונד. ואז עכשיו יש לי זווית גדולה על כל האנשים. אוקיי? עכשיו טיפה נתקע, בונה פה בוקס. בוקס משלי. לא יודע למה לא רואים את הבניות. לא יודע, יש באג במשחק עצמו, אבל אתם רואים, לא רואים את הבניות. עכשיו, מה שאני עושה, פותח לה. ואז סוגר, ולא יודע למה לא רואים את הבניות, אוקיי? סבבה? פה זה באג, אוקיי? עכשיו, אנחנו מול 4, שזה אומר טריו וסולו, או לא יודע. אוקיי, עכשיו פתאום, אנחנו מתחילים לראות רכבים וזה, מגיעים וזה. הנה הרכב. פוגע ברכב. לא יודע למה לא רואים, אבל עדיין. כי יש במשחק עצמו באגים. מה זה הבאגים האלה? זה נראה כאילו הרגע נכנסתי דרך הקיר. אוקיי? אחרי זה, מה שאנחנו עושים, יש פה חלון, אוקיי? אני לא סתם מכוון, אני לא עד כדי כך מטומטם. הנה, עכשיו, כפי שאתם רואים, אנחנו פה באינגראונד, כאילו לבינתיים, אוקיי? עכשיו מה שאני עושה, רוצה ללכת לכיוון הבית. ואז פתאום מתחילים לראות בי, מורידים לי הרבה. רוצה להיכנס לתוך הזה, שמתי מדרגה אבל לא רואים אותו. שברתי, יש פה הרבה באגים במשחק. אוקיי, עכשיו, יש פה אנשים, מפספס. אוקיי. לוקח מה שצריך. מה? איזה באגים יש במשחק? באמת שזה לא היה ככה? אוקיי, אז יש באגים במשחק. במפה, כאילו שאתם צופים. ועכשיו אני פשוט מנסה לפגוע בהם, אוקיי? החלון בכלל
לא יודע איך הוא הגיע לשם, פגעתי בו. אוקיי? ועכשיו זה דו ודודה שלי מתה, אוקיי? הנה, דודה שלי ואחותה, אוקיי? שניהם מתו. יצאתי, מתקדם לכיוון הזון, כי הזון מוריד הרבה, ואין לי אילים. לא יודע למה לא מרים את הנשקים, אוקיי? עכשיו מה שאני עושה, מתקדם, ואז מתחבא פה, אוקיי? בונה פה, אוקיי? לא רואים את הבניות, כל הכבוד. עכשיו מנסה לפגוע, אוקיי? ואז אני חשבתי בהתחלה שזה דו מולי, אבל זה לא, זה סולו סולו וסולו, 3 סולואים, כולל אני, ועכשיו מתקדם לכיוון הזון, אוקיי? ועכשיו הם קרב אחד על אחד, פה רגיליתי כי הם יורים באחד השני. סבבה? וגם החלק הזה פשוט מטורף. הנה, פה אני עכשיו מתקדם לכיוון הזון. הנה, עכשיו אחד מהם מת. אוקיי, הנה, עכשיו סולו. עכשיו אני סולו מול סולו. וסתכלו, החלק הזה בין המטורפים. אוקיי, פגעתי בו. אוקיי, סבבה, פה אתם אומרים, וואי, איזה פגיעה מטורפת. ואני עכשיו אראה לכם באמת מה קרה.